ממש מאחוריי בתוך אחוזה מפוארת, חי לו העציל הרווק רוברטו, ואיתו המשרתת הראשית היפה נבחייה סרפינה, ועוד שלל משרתים ומשרתות, וביניהם אני. וספור. הרבנים ומשרתים, מעמדות ואהבות, לא הרבה השתנה מאז ועד היום. והשאלה נשאלת עדיין, האם מישהי מהמעמד הנמוך יכולה להתחתן עם מישהו מהמעמד הגבוה ולהפוך לגבירה אצילה? הרי ההיסטוריה מלאה בסיפורים. כן, כן, מלאה. ועל זה נגיד האופרה הקטנה והמקסימה שלנו, הנאווה, מעמד ותחבולה. מסכן, אה? טוב, אז אני אפסיק לבלבל לכם את המוח. תכף האדון שלנו עובר ולהתעצבן שעדיין לא הכנו לו את הפוקאצ'ה והשוקולטה של הבוקר. אתם מוכנים? מישהו מבין איטלקית כאן? יש? יופי, כי אני לא באמת. אז, מאסטרו, אבנטי! Thank you.